יש מתקפה נגד הדמוקרטיה, אבל מי שתוקף את הדמוקרטיה זה אלה שרוצים ליצור משטר שבו 15 שופטים מחליטים במקום העם. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אני גם רוצה לומר תודה רבה לנבחרי הציבור שהגיעו לכאן ועוד יגיעו נוספים. למה? אני אומר לכם חבר'ה, זה לא אירוע פשוט לבוא לכאן ולהתחייב בפני הציבור הרחב, לפני הציבור שלנו שבחר אותם, שהם באים והם ימשיכו ברפורמה המשפטית. אני אומר לכם, זה לא קל. אבל הם דחו את זה, מה? והרפורמה כן תהיה. אני אומר לכם, היא כן תהיה, כי אנחנו דורשים. בואו לפני שאנחנו מתחילים לקרוא כאן לנבחרי העם, לא לפחד! לא לפחד! לא לפחד! לא לפחד!